היי. אתה אמור לראות אותם, אם יש לך רימון זרוק או מולוטוב. מישהו הרגע מאחורה. מישהו הרגע לך מאחורה נגיד. לא לא לא, זה לא מאחורה. והרגתי שניים. אני לא רואה אותך, אף אחד לא יורה עליכם, יורים עליו. עוד אחד מצד שמאל. לא, לא. הוא כנראה מאחורי אחד העצים או מאחורי האוטו. סמוק מצד ימין, סמוק מצד ימין.